שלום, קוראים לי אלי, השתתפתי במחזור האחרון של 33 שבועות. המפגש היום נפל לי יחד עם המפגש, עם המופע סיום של הבת של התנתקות, אז לא יכולתי להגיע, אבל הכנתי וידאו. אז בואו נספר לכם קצת, אז למה בעצם החלטתי להשתתף בפועל? אז נתחיל קצת מאלי. אז אני, יש לי אחת עצמת ניסיון בפיתוח, בעיקר בג'אווה. ויש לי שלוש בנות מקסימות, ובעצם בזמן שצרפתי לפרויקט הייתי בסיום חודשת לידה מאוד ארוכה של יותר משנה וחצי, והתחלתי לחפש עבודה, ובעצם הבנתי תוך כדי חיפוש העבודה שככה הניסיון שלי בג'אווה הוא ממש טוב והוא חשוב, אבל הוא לא מספיק, והרגשתי שממש חסר לי עוד משהו. והרגשתי גם שאני צריכה להוכיח לעצמי קצת אחרי שנה וחצי, אפילו יותר שככה לא עובדים, אז הביטחון עצמי טיפה יורד, ואני רציתי להוכיח לעצמי שאני מסוגלת לעשות פרויקט שלם, שאני מסוגלת ללמוד שפת תכנות חדשה. ידעתי שגם פרויקט הוא יעזור לי בחיפוש העבודה, ויעלה לי את הביטחון עצמי ומה שאני יכולה לדבר עליו ולהציג. וגם איפשהו במהלך השנים בניסיון שלי בג'אווה, אז הרגשתי מאוד חזק שבמהלך הרעיונות זה משהו ככה שצף ועלה, שבעצם חסר לי קצת ניסיון וואי, לפחות זה משהו שאני הרגשתי לא בטוח שהיה אמיתי. כל השנים עבדתי עם ג'אווה, עבדתי גם עם בהתחלה בהתחלה HTML, DSP, אחרי זה גם עם טיפ, כל מיני שפות UI, אבל אף לא ממש מעניין UI. אני חושבת שזה הצורך שאני רוצה ככה למנה עצמי. ועוד משהו שככה אף לא יצא לי, זה בעצם לכתוב פרויקט מאפס, ממש מההתחלה, מהבסיס, עד הסוף. אז בעצם כל מה שבעצם תיארתי פה נגזר מזה באופן מאוד ברור המטרות שמבחינת התחלתי בפרויקט, אז ללמוד שפת ווב, או אנגולר או ריאקט, או לא ממש היה לי אכפת, וללמוד קומפוננטות שונות ולממש את כולם, לבנות אותם מאפס, להשתמש בגיטהאב, כלומר לשמור את כל הקוד בגיטהאב, ועד עכשיו הייתה לי לעבוד עד הפרויקט הזה יעבור לי עם SVN. אז הצטרפתי לפרויקט, ובואו נספר לך, אני חייבת להגיד שבהתחלה המפגש ככה היה מאוד טוב, ואז אני אמרתי מוטיבציה, והחלטתי ותכננתי בדיוק מה אני הולכת לעשות. ואיכשהו החיים ככה מובילים, ובעיקר בתקופה של חיפוש עבודה, וגם להיות אימא, ובעלי עובד מאוד מאוד קשה באותה תקופה, ואיכשהו יצא שבעצם לא עבדתי על הפרויקט, כל החודש הראשון ממש לא נעתי בו. נכון שבסך הכל זה שעתיים בשבוע, אבל איכשהו אפילו את השעתיים בשבוע אני הצלחתי למצוא עבודה. לעבוד על הפרויקט. ומה שהיה זה שמצאתי עבודה תוך כדי, התחלתי לעבוד בגולוג, חברה מדהימה. ואחד הדברים המדהימים בחברה הזאת זה שיש תהליך אונבורדינג מאוד מסודר, תהליך של בערך שלושה שבועות, שמקבלים בעצם לעשות פט פרויקט, פרויקט אישי, שזה בדיוק מה שחיפשתי, וזה פרויקט אישי שבעצם עומדים בשפה חדשה, כי זה לא עובדים עם רובי אמרנז ועם ריאקט. והפרויקט הוא פרויקט כזה בעצם שכל עובד שמגיע עושה אותו, זה משהו כמו אתר כזה של טנביס, שנכתב עם רובי ועם ריאקט. זה משהו שבעצם פתאום זה חייב אותי, ופתאום גם היה לי בזמן לעשות את זה בזמן העבודה. אז שנתה שבועות במהלך העבודה, הוא מביא לכל מיני תהליכים אחרים, כי לא מאוד נרדתי על הפרויקט הזה. ובזכות זה הצלחתי לעמוד במשימה שלי לפרויקט של באות, כי בדיוק הדברים ככה התחברו והמטרות היו זהות, גם מבחינת האונבורדינג של העבודה וגם מבחינת השיטות. הצלחתי לי בפרויקט. אז אפשר להגיד שבסוף הצלחתי, אבל באמת זה רק בזכות זה שמצאתי עבודה. אני לא בטוחה שאם הייתי ממשיכה בחיפוש, בתהליך החיפוש עבודה ובפרויקט, זה היה יוצא לפועל. אז מה למדתי לעצמי ומה היו המכשולים? אז נתחיל מהמכשול העיקרי, זה בעצם הזמן. ולמדתי שאפילו שזה נשמע תהיה מלא זמן, הייתי בחופשת לידה והייתי בבית, ואפילו הילדה שלי כבר הייתה בגן, למרות שזה התחלה והרבה מחלות, לא הצלחתי למצוא את הזמן, אפילו שזה רק שעתיים בשבוע, לא הצלחתי למצוא זמן, כי בערבים הייתי מפורקת ונורא יפה אחרי יום עמוסים עמנות. ובבקרים הייתי בתהליך חיפוש עבודה, בלמידה על חיפוש עבודה, ברעיונות טלפונים, ברעיונות פיזיים, ופשוט לא הצלחתי לנהל את הזמן שלי נכון. אבל איפשהו גם הבנתי שיש גבול כמה אני יכולה לדרוש מעצמי ולצפות מעצמי, ויש שלב שזה כבר נהפך להיות קשה.
אז בעצם המכשול העיקרי שלי היה לא בדיוק הזמן, אלא תיעול זמן ותיעדוף הזמן, ואיזושהי הבנה אישית עם עצמי שלא יכול להיות שם מתאמין, וצריך לדעת שלא תמיד הכל אפשרי, וצריך לדעת לפעמים גם לוותר לעצמך על דברים אחרים, על מנת להציע במשהו אחר ולדעת את הדעת מה כרגע הכי חשוב לי ומה הכל חכות. אני חייבת להגיד שהפרויקט הרענו רבות. קודם כל גיליתי שלא ידעתי את היכולת עם עוד חולים מאפק, שבדין ככה עם הגיל והשנים, וכמו חושבים של זהו, אני חווה את כן אבא קשה לי. אבל הנה, הצלחתי ולמדתי מאפק את השפה חדשה, והיא מאוד מאוד שונה מהשפה שאני מגיעה אליה ג'אבה. ומיד בכלל גם שונה, ג'אבה סקריפט פחות, הצלחתי. דבר נוסף שגיליתי זה שאני לא מתעסק עם וואי, זה כמה שאני מקווה שהייתה לי מאוד שפת UI, כי זה באמת למדתי את הבסיס ודברים, אבל זה לא משהו שאני רוצה להתמקצר בו ולעבוד בו. והבנה שזה בעצם מה שכבר אמר, זה שזה לגבי ניהול זמן, ושאני צריכה בעצם לדעת לשים לעצמי דגש על זמן, ולא לבזבז אותו שטויות, ולתעדף את מה שחשוב לי ומה שדחוף יותר באותה נקודה. ומעבר לזה, באמת החלטתי לשים לעצמי כל מיני כאלה מטרות חופשיות, איזה שהן משימות חופשיות שחשוב לי לעשות, שהן לא היום-יום, לא המשק בית הרגיל, לא החיים הרגילים, לא החיים הרגילים, אלא כמו שזה חשוב לי גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה אישית ככה לנפש, לשים לי איזה שהן משימות ומטרות ולעבוד גם, ולא לוותר לעצמי. זהו, תודה שהקשבתם, ושיהיה לכם אחר מפגש. ותודה רבה ל... קרים, אני חושבת שאני שואלת, יאללה, ביי.